טוב. בסייעתא דשמיא ובחמלה, השם עלינו. אנחנו בשיעור הקודם, שומע רב הצדיק רב איתן שליטא, בשיעור הקודם אנחנו דיברנו על שלושת הברכות הראשונות, אבות, גבורות וקדושת השם. דיברנו על שלושם, על זה שאלוקי שבאבות, ברכה ראשונה אנחנו מדברים על התגלות השם בעולם, דרך האבות, דרך מידות החסד, מידת הגבורה, מידת האמת, ובסוף רואים את הייעוד שעם ישראל צריך בעצם להגיע לגאולה, מביא גואל לבני בניהם למען שום באהבה, צריך להגיע לגאולה, אבל המטרה שלנו זה מגן אברהם, זה להאיר את האור לכל העולם כולו, זה הברכה הראשונה, אפשר להגיד ככה, היעד, הקדוש ברוך הוא מתגלה דרך עם ישראל, אבל היעד להופיע לכל העולם. ברכה השנייה, גבורות, אמרנו, זה להראות את היכולות של הקדוש ברוך הוא בעולם. הוא יכול הכל. לפני שתתחיל לבקש דברים, חייבים להפנים שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל. הנס הכי גדול שיש זה נס תחיית המתים. הראה הרב שרקי, זה תחיית המתים של כל אדם ואדם, תחיית המתים לרשעים, תחיית המתים הלאומית של עם ישראל, ברוך אתה שמחיה המתים, כל הסוגים זה בעצם להראות את הגבורה, את האינסופיות, את הכל יכול שהקדוש ברוך הוא בעולם. אחרי שאתה מדבר את כל הדברים האלה, ולפני שאתה מתחיל להגיע לבקשות הפרטיות, צריך לא לשכוח, לא להתבלבל, שבאמת הקדוש ברוך הוא, עם כל זה שאנחנו זוכים לעמוד מולו בתפילת 18, ולדבר איתו, ולבקש עוד מעט כל מיני בקשות, הקדוש ברוך הוא קדוש, הוא נבדל, והשם שלו, אפילו ההתגלות שלו בעולם, היא נבדלת. ואנחנו עם ישראל והמלאכים קדושים, ברוך אתה השם האל, מצד אחד שהוא אל, הוא מטפל בכל, מצד שני הוא קדוש ונבדל. ועכשיו אנחנו נכנסים אל הנקודה שלה, אל הנקודה של הבקשות הנקודה של הבקשות בתפילה. היעד שלנו היום, אם אני רוצה לחלק את 18 לארבע חלקים, בדרך כלל אנחנו רגילים לחלק אותם לשלוש חלקים, שבח, שלוש ברכות ראשונות, בקשות האמצע, בקשות הבקשה, והשלוש האחרונות זה ההודעה, מודים, שים שלום, הטוב שמך הולכן האלה הודות. טוב. אז הייתי רוצה לחלק את זה לארבע. בתוך הבקשות הייתי עושה הפחדה באמצע. איפה הייתי עושה את ההפרדה? בין כל ברכות הבקשות, איפה הייתי עושה את ההפרדה? מה אתם אומרים? תקע בשופר גדול. למה שם אתה עושה את ההבחנה, יהושע? זה תקציב. יפה מאוד. מה אתה אומר? מסכים איתו? אני חושב אחרי מלך הצדקים. כי עד פה זה היה כל הדברים שמייחדים את השם, שהוא גואל, שהוא רופא, שהוא מלך הצדקים, שהוא כל הדברים שהוא עכשיו, אחר כך, אנחנו מבקשים באמת דברים נוספים, שהוא יראה עם הרעים, יראה עם הרשעים, יתום עם הצדיקים, שהוא יצמח את הגאולה, זה לא דבר שהוא עושה בדרך כלל, הוא תמיד רופא, הוא תמיד... והוא תמיד מצמח ישועה, והוא תמיד... אני חושב שב... טוב, מעניין, שומע, שומע. אז אחרי מהר... שומע, אז יונה אומר, עד אז זה דברים שהוא תמיד עושה, מפה זה דברים נוספים. שומע, סדר. עכשיו, שומע, שומע, החלט אני שומע. אני חשבתי יותר בכיוון של יהושע. אנחנו היום בברכות הבקשה, ואני חושב שיש פה עד ברך עלינו, זה בקשות, אפשר להגיד פרטיות, הקשה יונה שגואל ישראל, אולי זה בקשה כללית, מעניינת. מעניין, אתמול ראיתי דווקא, ראיתי באמת שתי פירושים לגואל ישראל נגיע, אבל יש באמת מי שמפרש את זה יותר לגאולה פרטית, כי הוא אומר שהגאולה הכללית היא יותר בהמשך, מצמיח קרן ישוע בוני ירושלים. ראיתי גם שפרשו את זה גם כגאולה כללית, אבל איך אומרים, לפני, אני חושב שאנחנו נראה לפני שניכנס לכל הפרטים, שיש פה איזשהו הדרגה והדרגה עיונית, מה צריך בשביל לחיות.
אין מה נלך מהסוף, אנחנו היום נשתדל לבאר עד סוף ברך עלינו, עד הפרנסה. מאחרי זה, זה באמת יותר דברים באמת כלליים של כלל ישראל, מקבץ נדחי עמו ישראל, השבת המשפט, בניין ירושלים, הבאת המשיח, דברים לכלל ישראל. אי אפשר לבקש על כלל ישראל לפני שאתה בעצמך, שהפרט מסודר, כדי שיהיה טוב לכלל צריך קודם כל שכל פרט ופרט יהיה לו טוב. הנקודה הזאת היא גם מאוד חשובה, בהסברת יסודות התפילה. יש הרבה מאוד שיטות, זה מופיע הרבה ברב קוק, זה דבר אמיתי ונכון, שהתפילה עניינה החיבור לכלל ישראל, התפילה עניינה הדרך לגאולה, להביא בוני ירושלים, להביא מצמיח קרן ישועה, וכל התפילה באמת, ובעצם כל התפילה מטרתה, כל התפילה מטרתה להצמיח את ה... את הישועה. אפילו אנשים אומרים, מה אתה מבקש? בקשות פרטיות? אתה בא לפני המלך? מה אתה, יש לך פגישה עם המלך? אתה יכול לבקש ממנו עכשיו שיפתור לך את ה... שיפתור לך את הבעיות מהשורש, שיביא משיח והכל יסתדר? אבל אתה יודע מה? מזכורת של החודש שעבר, אתה קצת נמוכה מדי, אני במינוס. תעזור לי, תמציא לי איזה פרנסה. אז אנשים לפעמים מבטלים את זה, אומרים, תשמע, זה מה שאתה בא לבקש בתפילה? מה אתה בא לבקש כל מיני בקשות? אתה רוצה פרנסה? אתה רוצה חינוך ילדים? תבקש דברים גדולים, תבקש על גאולת ישראל, זה בחינת ראש השנה שאין בה בקשות פרטיות. אבל, לא מעט פעמים שמעתי ממור אבי שיחיה, שהוא אומר, תשמע, קודם כל, אתה רוצה שאנשים בכוונו בתפילה? שיגע איפה שכואב להם, קודם כל איפה שכואב להם, נכון, צריך שיכאב לך על הגאול, שיכאב לך על המשיח. אבל קודם כל, אדם, מה הכי כואב לו? יש לו פרנסה, אין לו פרנסה, יש לו ילדים, אין לו ילדים, הוא מרגיש טוב, הוא לא מרגיש טוב. זה הדברים האלמנטריים הבסיסיים, ואתה רוצה שאדם מתחבר, אתה צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא, חוץ מזה שהוא מצמיח קרן ישועה, הקדוש ברוך הוא גם רופא חולים, הוא גם מתיר אסורים, הוא גם נותן פרנסה, הוא גם מעניין אותו החשבון בנק שלך, מה קורה איתו בסוף החודש, מה המצב, איפה אתה צריך עזרה, איפה נקלטת לקשיים, זה לא משהו עצום שלו, הקדוש ברוך הוא יורד לפרטים, ולכן אנחנו מתחילים בבקשות הפרטיות, וזה גם צריך לעזור לנו לכוון. קודם כל, יש יחס אישי, אחרי זה נדבר על משהו כללי, אנחנו נגיע לזה. אבל קודם כל יש בתפילה יחס אישי לכל אחד ולכל אחד ואחד. ואנחנו נראה שהסדר שלהם, זה מאוד, זה מדהים, שהסדר ממש הוא לא סתם. אם נצא מהסוף להתחלה, מי ברך עלינו שזה שם היד שאנחנו רוצים להגיע אליו. אם יש לך מיליון דולר, אבל אתה חולה שוכב במיטה, זה עוזר לך שיש לך את הכסף הזה? ממש, אתה, יש לך הרבה כסף, לא חסר לך כסף, ברוך השם. אבל אתה חולה. יש ערך לכסף כשאתה חולה? יהושע, יש ערך לכסף כשבן אדם חולה? כמה כסף? אם הוא חולה, אם עכשיו לא מרגיש לו, אם הוא עכשיו חום, אם הוא עכשיו חלילה בחס מחלות קשות, זה לא עוזר שיש לו כסף. זה לא עוזר לו, זה לא עוזר לו כלום. זה טוב שיש לו, וזה לא עוזר כלום. אז לפני שאנחנו מבקשים על פרנסה, אנחנו מבקשים על רפואה. עכשיו עוד שלב קודם, זה באופן כללי, אחרי אנחנו ניכנס כל ברכה ופרטה, ברכה בהסברה הפרטית של מילים מילים והכל. אחרי זה רפואה, רפואה זה דבר ספציפית, יכול להיות שאדם בריא, אבל כולם רודפים אותו, הוא בריא, אבל מה? רודפים אותו, הוא לא יכול להיות במקום אחד בשקט, רודפים אותו, רודפים אותו, רודפים אותו, הוא בעוני, כן, בעוניינו, בריב הריבנו, רבים איתו, יש לו מלא רודפים, מלא שונאים, אין לו מנוחה. זה עוזר שיש לו רפואה. הוא בריא, מבחינה חיצונית הוא בריא, אבל לא נותנים לו מנוחה. אז אם אין לך מנוחה, אם אתה בכל הזמן ברדיפות, היה אנשים בזמני הפוגרומים, בזמני זה, שאנשים רואים בתולדות חיים שלו, אחרי חודשיים הוא ברח לפה, אדם מזמן השואה, בריא, בריא. אבל רודפים אחריו כל הזמן, זה עוזר לו שהוא בריא. הוא מעדיף, כביכול, להיות חולה בלי שרדפו אותו, מאשר להיות בריא ורדיפות. בדברים מסוימים. כשלא נותנים לך לזוז, אתה לא יכול. אז לפני הבקשה לרפואה, אתה מבקש קודם כל שיהיה לך את הגאולה הפשוטה, זה שאתה יכול ללכת ממקום למקום, בלי בידוק, בלי בלגן, בעניינים, כן. נראה לי שעל פי הלשון רשום כל מיני וחולים איתך, שיבנו, רפאנו, סלח לנו, שזה לרבים. אז חשבתי אולי אפשר לחלק את זה באותו דבר, רק שמתקע שופר זה מתחיל להיות כל מיני בקשות שהן קצת יותר לתיקון החברה, לתיקון ה... לכיוון הגאולה, והבקשות האלה זה יותר
חנינה, סליחה, תורה, זה דברים שהם יותר כאילו כאן. פשוטים, כאן יוצא, אבל אתה אומר גם כלל ישראלים, זה מה שאתה תמי. אני מקבל, עמית אומר, הערה נכונה, גם הבקשות הראשונות, כמובן, צודק, זה תמיד הכל בלשון רבים. זה תמיד לא משהו אגואיסטי, תמיד תפילה זה הסתכלות החוצה, אבל יפה, דברים יותר פרטיים. עכשיו, לפני הגאולה, זה דבר מעניין, שאני הייתי שם, אצלח לנו, ואת השיבנו, הייתי שם אותם אחרי הפרנסה. קודם כל שלא ירדפו אותי. אחרי זה שאני אהיה בריא, אחרי זה שתהיה לי פרנסה. ברוך השם, יש פרנסה, הצלח לי על ההבנות, תניק את השכל, תשיב אותי לתורה. אז התפילה פה היא מחנכת אותנו בדבר מאוד מאוד חשוב. אין ערך, אין ערך, חס וחלילה, יש ערך, אבל יש לך פרנסה, לא רודפים אותך, יש לך רפואה, זה הכל טוב ויפה. אבל אם הנשמה שלך זרוקה בקרשים, כל זה, איבדת את כל האפקט. כן, אתה יכול, אנשים יכולים להשקיע את כל החיים שלהם בפרנסה, ברפואה ובלהסתדר עם כולם. אבל זה הכל גוף, באיזושהי צורה. כן, אומרת לנו, התפילה מדריכה אותנו, יש דברים יותר בסיסיים. זה הקשר שלך האישי עם הערכים היותר פנימיים, עם הצד הנשמתי שבך. אם אתה לא מבין שהנשמה זה במקום הראשון, הגוף יכול להיות מושלם, אבל אין לך כלום. אתה רואה אנשים עם פרנסה, עם רפואה, עם גאולה, אבל באמת מה? אין להם ערך לחיים. אז אומר לך, תשמע, יש לי הכל. יש לי הכל, ואין לי כלום. למה? כי אין לו דעה, אין לו תשובה, ואין לו סליחה. כל הנשמה שלו מתונפת בעבירות, לא מרגיש שום קשר עם האינסוף, שום קשר עם הקדוש ברוך הוא, אמרת, שמה, יש לי הכל. רואים הרבה סיפורים של חזרה בתשובה, שאנשים שיהיה להם הכל, ובאים אומרים, היה לנו הכל, אבל אין לנו כלום. ולכן התורה מחנכת אותנו גם בתפילה. זה נכון שאתה עובד לפרנסתך 8 שעות ביממה, ובכנסת בשיעור תורה, שעה ביום, ועוד שעתיים תפילה. והיחס בין 8 שעות ל3 שעות, לכאורה, זה ש8 שעות יותר חשובות מ3 שעות. אומר לך, מחנכת אותנו, מחנך אותנו, הקדוש ברוך הוא בתפילה, מחנכים אותנו חז"ל, שיכול להיות שבזה אתה משקיע 8-10 שעות ובזה 3 שעות. אבל דע לך שזה יותר בסיסי מאשר זה. את הכוחות, את המאמצים, צריך לתת הרבה, הרבה כוח בפנימיות של האדם. והרבה אתה שואל, אתה יכול לפגוש גם תלמיד בישיבה. ותשמע, האוכל טוב, הפנימיה טובה, מסתדר עם החבר'ה, אבל מה? אבל אני לא מרגיש שאני מתקדם. נו, אז מה? בסדר, האוכל טוב, סבבה. אתה מסתדר עם החברים, מצוין. סך הכל, הפנימיה בסדר, בסדר, אז מה הבעיה? אני לא מרגיש שאני מתקדם. אז מה? ואז הוא בא אליך, קשה לי, אני לא מרגיש שאני מתקדם. אתה רואה שיותר חשוב לאדם שהוא מתקדם, אם הוא מתקדם, זה האוכל, זה בסדר, הוא אומר, העיקר שאני מתקדם. וכולם מבינים שהצד הנפשי, הבסיסי, הוא הצד היסודי. חשוב גם שאדם יהיה לא אוכל טוב, פנימיה טובה, הכל טוב. אבל התפילה מדריכה אותנו מה הסדר של הדברים. בתוך 3 הברכות האלה, למה זה ככה? אז מה יש לנו? אתה חונן, השיבנו, אבינו, וסלח לנו. עכשיו, לא שייך לדבר על סלח לנו לפני שאתה מחובר לתורה ולעבודת השם. כי זה לא מפריע לך. הרבה פעמים, גם דבר שרואים, פתאום בן אדם נמצא בישיבה, ופתאום כל מיני דברים, הוא קשה לו, הוא מרגיש שהוא לא מספיק מתקדם, הוא מרגיש שיש לו נפילות. ואתה אומר לו, אשריך. למה? כי לפני 5 חודשים, היית בדיוק באותו מצב, אפילו מצב פחות טוב, אבל זה בכלל לא הפריע לך. אלא מה? התחלת, שיבנו, אבינו את תורתך, התחלת ללמוד את התורה, פתאום אתה שם לב שבנקודה הזאת אתה לא מקפיד בהלכה, בנקודה הזאת זה לא בדיוק מתאים. פתאום הדברים מפריעים לך. פתאום הדברים מפריעים, אתה צריך לבקש סליחה. אבל לא שייך, הבקשה לסליחה, הבקשה לניקיון, לפני שבכלל התחלת ללמוד תורה, להתחבר לתורה. אז היא יותר בסיסי, שיבנו, אבינו את תורתך לפני סלח לנו. ועוד יותר בסיסי מזה, זה שכל. יש משפט בעברית שנקרא, אין שכל, אין דאגות. מי שאתה תראה מישהו, לא עליכם שאין לו שכל, באמת, חלילה אדם עם פיגור, הוא תמיד שמח, הוא תמיד צוחק. אין שכל, אין דאגות. אדם שותה, אין שכל, אין דאגות. אז הוא נוסע בכביש, עושה זיגזגים, בסוף עושה תאונה, אבל הוא מחייך. כן, מישהו נותן לו אגרוף, והוא מחייך. אין שכל, אין דאגות. אי אפשר להגיע לבקשה של תורה, לבקשה של סליחה, אפילו לרצון לפרנסה. אם אין דעה, אין כלום.
ולכן, בזה אנחנו נתחיל, בעזרת השם, לפרש את ברכת אתה חונן לאדם דעת באופן פרטי. אז קודם כל הסברנו את הסדר הכללי, חשוב מאוד, דעה, תורה, סליחה, גאולה, פרטית, רפואה, פרנסה. זה הסדר של הדברים, זה גם מחנך אותנו מה צריך להיות בסדר של הדברים מהקל אל הכבד. אז אנחנו פותחים בברכת אתה חונן לאדם דעת בהסברה פרטית של של הדברים בעזרת השם ובישועתו. אז בשונה מי, שימו לב, בשונה מי אשיבנו אבינו, סלח לנו, ראינה, רפאנו, ברך עלינו, תקע בשופר, אשיבה שופטנו, בשונה מזה אתה חונן פותחת בהכרזה. כשאתה מתחיל את אשיבנו אבינו, אתה פותח בבקשה, אתה ישר דוקר את הנקודה, בלי הקדמות. אשיבנו אבינו תורתך, וקרבנו מלכנו עבודתך, סלח לנו אבינו כי חטאנו, ישר אתה מבקש את הבקשה. איך היה צריך להגיד, איך היה צריך להיות חוננו? היה צריך להתחיל, חנון אותנו בדי אבינה והשכל, ברוך אתה שם, חונן הדעת. לא, אנחנו פותחים בהודעה, הודעה כללית. אתה חונן לאדם דעת ולמד לאנוש בינה. קודם כל אתה כזה. אחרי זה, וחננו מאיתך דעה, בינה והשכל. למה? כי באמת, זה שאנחנו בכלל נתחיל לבקש דעת והכל, זה מדבר יסודי בסיסי שהקדוש ברוך הוא הבדיל אותנו מהבהמות. אז קודם כל, אתה חונן לאדם דעת. קודם כל אתה כזה. מה זה חונן? מתנת חינם. אתה חונן, אתה נותן במתנת חינם, אתה חונן לאדם דעת. האדם הוא שונה, יש לו דעה להבין, חטא את הדעת, יש לו דעה להבין, לתפוס יותר מאשר הבהמות. קודם כל אתה נתת לנו שכל. ובגלל זה חננו מאיתך דעה, בינה והשכל, אנחנו יכולים לבקש את כל הדברים האלה. אבל קודם כל אנחנו מתחילים בשבח, שאתה הבדלת אותנו מהפעלי חיים. אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה. ראיתי שיש הבחנה בין אדם ובין אנוש. רם רואים בפסוקים בתורה שאנוש ואנוש אז אוכל לקרוא בשם השם. אבל אם אני לא טועה, אנוש זה מדרגה יותר נמוכה מאדם. אדם זה דבר יותר גדול, אנוש זה אנושות. אדם זה אדם, הראשון אדם, ואנוש זה יותר מצד האנושות בכללותה. אז אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש, אנוש זה מדרגה יותר נמוכה. אז אדם זה מין האדם, אתה חונן לאדם, האדם הוא שונה מהבהמה. ואתה חננת אותו, נתת לו בחינם את הדעת, שאדם יכול להשיג דברים, לקלוט, מה שאין לבהמה, הוא מלמד לאנוש בינה. אז אנוש, הייתי בכמה מקומות, שאנוש זה מדרגה יותר מנוחה. באמת צריך להזכיר את הספרים שאנחנו זוכים להשתמש בהם, זה קודם כל סידור התפילה של הרב שרקי, שיש לו על פירוש תפילת 18. זה הספר הזה, עבודת התפילה של הרב של הרב בירנבוים שליטה, נראה לי ככה קוראים לו. כי אי אפשר היה לעשות את כל מה שאנחנו עושים בלי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו דעה. הכל, זה הבסיס. זה מתחיל מזה שהוא נתן לנו דעה בחינם, והבדיל אותנו מהבהמות. עכשיו אנחנו יכולים לבקש את כל הדברים שנבקש. אם אין שכל, אי אפשר לעשות כלום. אז קודם כל אנחנו מודים על הרמה הבסיסית של שכל. עכשיו אנחנו צריכים גם לשכלל אותה. מה? כי זה שאנחנו נתחיל עוד מעט לבקש בקשות, זה בזכות זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו דעת. אם הוא לא היה לנו, הוא לא היה עושה את האדם שונה מהבהמה, כל הסיפור הזה מתבטל. אז אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה, זה העולה תמיד, הרב הומינר מסביר, סידור עולה תמיד, ספר עולה תמיד, הוא מסביר שאנוש זה מדרגה יותר נמוכה מאדם, ואפילו לאדם שבמדרגה יותר נמוכה, שאדם, הוא לא כזה רציני, גם הוא מלמד לאנוש בינה, גם לאנוש, לאדם שפחות ברמה, הקדוש ברוך הוא ילמד אותו להבין דבר מתוך דבר. מה ההבדל בין בינה לדעת? דעת זה ההשגה של הדברים. בינה זה כבר הבינה יותר... זה יותר גבוה מבינה, לא? לא. חוכמה, בינה ודעת.
כן. לדעת זה לאדם, זה דבר הכי גבוה, ובינה זה יותר נמוך. אז חוכמה למי? חוכמה למי? יפה. אז אתה חונן לאדם דעת. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם יותר מאשר לבהמות דעת, שזה להשיג קצת דברים. הוא מלמד לאנוש, אפילו למי שיותר נמוך, בינה להבין דבר מתוך דבר. עכשיו, מה זה אומר להבין דבר מתוך דבר? זה לא להבין, רק את ה... אומרים לך משהו. להבין מה הולך מאחורה, להבין את המשמעות של הדברים. זה גם קשור ללימוד התורה, מלמד לאנוש בינה כדי להבין, אתה חייב ללמוד. כדי להבין דבר מתוך דבר, אתה חייב ללמוד. אז מלמד לאנוש בינה, כדי להגיע להבנה, להבין דבר מתוך דבר, אתה חייב ללמוד. מי מלמד אותנו? הקדוש ברוך הוא בעצם נותן לנו את הכוח. אבל כדי להבין דבר מתוך דבר, צריך תהליך של למידה. ועכשיו מגיעים, זה מה שהוא עושה. אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה. זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה. וחננו מאיתך דעה בינה ו... פה כתוב חוננו. אצלי אשכנז כתוב חוננו, אבל תלוי בסידורים, אני לא יודע מה אצלכם. יפה. עכשיו עוד פירוש אתה חונן, זה כל רגע ורגע הוא חונן. אתה חונן, יפה. הוא מלמד לאנוש בינה, חננו מאיתך דעה בינה והשכל. עכשיו מה שאנחנו מבקשים זה חננו ממי? הרב איתן חננו ממי? מאיתך. מאיפה? מהמקור. מה זה אומר חננו מאיתך? משל למה הדבר דומה? אומר הרב הומינר, מה זה חננו מאיתך? משל לילד שבא מבית הספר ואמר לאבא שלו, ראה של... יש פה סלסלה שלמה ואבא שלו אוכל. אז עמית, מה הוא מבקש מאבא שלו? עמית, מה הוא מבקש מאבא שלו? הוא עש... קערת אוכל גדולה. הוא מגיע הביתה מבית הספר, מתלמוד תורה, רואה את אבא שלו אוכל. מאיפה הוא מבקש לאכול? אז אבא אמר לו, בכבוד. הוא מחכה, האבא תופס איזה בורקס גדול, מכניס לפה, אומר לו, אבא, את זה אני רוצה. מה שיש לך בפה אני רוצה. הוא אומר, יש לך פוקר, לא, אני רוצה מהפה שלך. טוב, טוב, תאבן שלי, תיקח, אני אוהב אותך. חננו מאיתך, זאת אומרת, אל תיתן לנו מהצלחת, אנחנו רוצים מהפה שלך. חננו מאיתך דעה בינה והשכל, אנחנו רוצים מהמקור. לא רוצים ככה דרך כל מיני שליחים ודברים אנחנו רוצים. חננו מאיתך ההבנה שאתה בעצמך תלמד אותנו. זאת אומרת, אנחנו רוצים להבין, להכיר אותך, הקדוש ברוך הוא ברמה יותר פנימית. למה זה כל כך חשוב, חננו מאיתך? כי דעה בינה והשכל, עוד מעט נראה שזה לדעת, להבין, להשכיל, להצליח. אבל בעצם גם ראיתי סידורים שאומרים מה זה אתה חונן לאדם, חננו מאיתך דעה בינה והשכל. להבחין בין הטוב לבין הרע. זאת אומרת, הרבה פעמים אתה יכול לבקש תורה, אבל לא את התורה האמיתית. לבקש סליחה, אבל לא בצורה אמיתית. לבקש רפואה, לא בדבר הנכון. לבקש פרנסה, אבל אתה גונב כל הזמן. ולכן, לפני שפותחים את הכל, חייבים את הדעה, את ההבחנה. להבחין בין טוב לבין רע. ובשביל זה אנחנו צריכים את זה מאיתך. ככל שאנחנו יותר רחוקים מהקדוש ברוך הוא, ההבחנות בין טוב לרע מתחילות להיות מטושטשות. דברים שאתה חושב שהם טובים, בעצם הם רעים. למה? כי אתה רחוק. ברגע שתתקרב קצת, ברגע שזה יהיה מאיתך, אתה תבין מה באמת טוב ומה באמת רע. לכן חננו מאיתך, אנחנו רוצים את זה מהמקור, כדי שתוכל להבחין באמת בין טוב ורע. חננו מאיתך, דעה, הכוונה להבין את תורת השם, בינה, להבין את התורה בצורה יותר עמוקה, והשכל, מה זה השכל? מה זה השכל? השכלה, הצלחה. ואי דוד בכל דרכיו משכיל ואשר עמו. משכיל? מה? אצלנו נוסח אשכנז כתוב חוכמה בינה דעה והשכל. השכל זה הצלחה. בסדר. בסדר רבותיי, יש אש מקובל? ממשיכים לברכה הבאה? ברוך אתה השם, חונן. הדעת, כמובן, כל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא נותן לנו במתנת חינם דעת. אז אם אנחנו מסכמים, הקדוש ברוך הוא נתן במתנת חינם את המדרגה של האדם על פני הבהמה, אנחנו רוצים להתעלות למדרגה יותר גבוהה. אנחנו רוצים מאיתך דעה, בינה והשכל, כל מיני הבנות בתורה, להבין את התורה, צריך סייעתא לשמיע בלימוד, בינה, להבין דבר מתוך דבר, את הסברות, את העומק, השכל, להצליח בלימוד, וגם, נקודה מאוד חשובה בדבר הזה, מאיתך להבחין בין טוב לבין רע. יש רמות של הבנה בתורה, ויש... הרב,
ויש את הרמה הבסיסית של להבחין בין טוב לבין רע. זה ברוך שכל ידעת בפרוש? זה, בכל ברכה. ברוך, אתה מכל הברכות כולם, אתה, השם היה ויהיה, שהוא נותן במתנת חינם דעת, דעת להבחין בין טוב לבין רע, כן. מה ההבדל בין המסכים שאומרים דעה ליגה להזכיר ושאומרים חוכמה ליגה לדעת? לא יודע. אני רואה הרבה מזרח ספרד. לא, שניהם זה לא. אבל אני שמעתי משהו הרזיני שאומר שזה באמת לא חוכמה. בגלל שחוכמה, כאילו זה לא מהקדוש ברוך הוא לתת לך, שזה סתם לעצמך. יפה. אבל כי זה סתם איסוף של זה, אבל בינה, אם אין לך בינה, אין לך מה לעשות. אם אתה לא יכול להבחין בין דברים, זה רק הקטן לא יכול לתת לך לעשות. אז זה הדוגמה. יפה. ואתה דבר משהו להסכל. יפה. פה מעניין שהסכל הם הסבירו שזה הצלחה. יש מי שמסביר להסכל, זה להשכיל, להשתמש בתורה בצורה נכונה. נגיד, אם הבנת בתורה, לכוון להלכה. זה ככה הסידור הזה אומר. ומה זה חוכמה ובינה? יפה. אז אומר לנו, שומע, חוכמה להבין מאחרים, בינה להבין דבר מתוך דבר, ודעת זה להבחין בין דבר לדבר, להבחין בין טוב לרע, וזה אמרנו, הדבר הכי חשוב, לדעת מה זה טוב ומה זה רע, כי אם לא יודעים מה זה טוב ומה זה רע, הולך בלגן. עכשיו, יפה, חוננו מאיתך, דעה, יפה. עכשיו, יפה, ודעה, יפה, לימוד תורה, להתנהג כפי רצון השם. עכשיו מגיעים להשיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכנו לעבודתך. אז קודם כל רואים שיש הבדל בין אבינו זה לתורתך ומלכנו זה לעבודתך. כן? שבעצם הדרך, אולי זה מתאים למה שהרמב״ם אומר, שהדרך להגיע לאהבת השם זה דרך לימוד התורה והבנת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. הרמב״ם אומר, וכיצד תהיה אהבתו? איך אתה יכול להגיע לאהבת השם? השם זה דבר מופשט. אז הוא אומר, ככל שאתה משכיל ומבין ומשיג בתורה יותר, אתה מתחבר יותר לקדוש ברוך הוא. אנשים אומרים, אני לא מתחבר להשם, תלמד תורה. תלמד תורה, תתחיל להתחבר להשם. אז השיבנו, אבינו לתורתך, כדי שאנחנו נרגיש שאתה אבא שלנו, אז תשיב אותנו לתורה. עכשיו, למה זה אשיבנו? תלמד אותנו. מה זה תשיב אותנו? שתי פירושים. פירוש ראשון, לפני שנולדנו, אומרים שלמדנו את כל התורה כולה בתוך הבטן, ואחרי זה בא מלאך וסתר לנו, ושכחנו את הכל. אז אומרים, רק תחזיר אותנו לתורה. כן? אשיבנו, אבינו את תורתך. רק תשיב אותנו מה שאנחנו כבר למדנו פעם. בצורה יותר פנימית, זה הצורה החיצונית של הדבר. אבל זאת אומרת שבעצם התורה זה לא דבר שהוא חיצוני לנו. זה לא דבר שהוא, יש אותנו ויש את התורה. אלא באמת, הרבה מופיע באורות התורה של הרב קוק, שהתורה באיזשהו חלק, זה חלק מהמהות שלנו. איך האבות, אחד ההסברים, איך הם מסבירים שאבות קיימו את כל התורה כולה. כי באמת, התורה זה חלק מהותי של האדם. אם הוא לא מטשטש אותו בכל מיני כיסויים, הוא יגלה אותו. אז השיבנו, אבינו, תחזיר אותנו לעצמנו. ושם נגלה את תורתך, כי תורתך נמצאת, תורתך בתוך מאה, התורה שלך נמצאת אצלנו. מה הבעיה? חיסינו אותה, חיסינו אותה, אנחנו לא מרגישים. נתחבר לתורה, זה דבר חיצוני. פתאום אנחנו נרגיש שהתורה זה חלק מאיתנו, אז השיבנו, תשיב אותנו לדבר שעקרונית נמצא בתוכנו. עכשיו, אבינו לתורתך, מה שאנחנו אמרנו, זה שכדי להרגיש מדרגת אבינו, אנחנו צריכים את תורתך. ככה אנחנו מרגיש שאתה אבא שלנו, פירוש אחר פה יותר פשטי כזה, שכמו שאב מרחם על הבנים, תרחם עלינו, תלמד אותנו תורה, תעשה טובה, אנחנו רוצים להשיג תורה, תרחם עלינו, יאללה. זה, וקרבנו מלכנו לעבודתך, עוד פעם, שתי פירושים. קודם כל פה זה מלכנו וזה עבודה. אז מלכנו ועבודה, פירוש ראשון, הכוונה, תעזור לנו לחוף את העץ הרע שלנו, לעשות את עבודת השם. פשוט, אנחנו רוצים לעבוד אותך. אז יקרבנו מלכנו, למה אנחנו לא עובדים את השם? למה אנחנו לא עובדים את השם? הרב דניאל, למה אנחנו קשה לנו עבוד את השם? כי אנחנו מרגישים רחוקים. עד לפעמים מחוץ לישיבה יותר קשה לו, הוא מרגיש יותר רחוק. אז יותר קשה לו בעבוד השם. קרבנו מלכנו לעבודתך. אם אנחנו נהיה קרובים אליך, אוטומטית העבודה תהיה הרבה יותר קלה.
אז קרבנו מלכנו, תקרב אותנו, שאנחנו, ברגע שאנחנו קרובים, אנחנו, יהיה לנו הרבה הרבה יותר קל לעבוד אותך. מישהו, חילוני מבחוץ, רואה מישהו לומד תורה, אתם משוגעים לכם מה לעשות? לא, בוא תיכנס. ברגע שהוא בפנים, תואם את העניין, תאמור הוא, כי טוב השם. פירוש שני של העולה תמיד, הוא אומר, קרבנו מלכנו לעבודתך, שעבודה איזו עבודה, עבודה שבלב זו תפילה. אז השיבנו אבינו תורתך זה התורה, קרבנו מלכנו לעבודתך, תקרב אותנו לעבודת ה... תקרב אותנו לעבודת ה... לעבודת התפילה. כן? זה עבודה שהיא בלב, וצריך לדעת שכדי להצליח את עבודה שהיא בלב, את התורה, את התפילה, אנחנו צריכים לזכור שהקדוש ברוך הוא מלך. נכון שהוא גם אבא. אבא בתורה, ומלך בעבודה. אתה בא לתפילה, אנחנו באים לעבוד. באים לעבוד, קודם כל. אחרי זה יש אבא וחיבה אדירה. אבל אנחנו עובדים לפני המלך, קרבנו מלכנו לעבודתך. מה זה העבודה שלך? הפשוטה, הספציפית, זאת התפילה. אז ראינו פירוש יותר כללי, כלל עבודת השם. פירוש יותר פרטי, פרטני, עבודתך, עבודת התפילה. יש? ויחזירנו בתשובה שלמה לפניך, תחזיר את כולנו, כל עם ישראל, בתשובה שלמה. תשובה שלמה זה תשובה גמורה. בסוף השיעור נשאל על זה שאלה, תביאו לנו מחר תשובות. ברוך אתה השם, הרוצה בתשובה, ששימו לב, זה הבדל בין חונן הדעת לעניין התשובה. חונן הדעת, הוא נותן מנתנת חינם את הדעת. תשובה, הוא רוצה בתשובה. אבל הוא לא יכול לעשות תשובה בכוח. הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות לך תשובה. דעת, הוא יכול לתת לך תקנים, תשתמש בהם. תשובה, הוא לא, הוא ודאי שהוא משיב את כלל העולם. הוא רוצה בתשובה ומשיב את כלל העולם. הוא רוצה בתשובה, אבל עכשיו אתה צריך לעבוד. ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. תחזיר אותי בתשובה, אבל אתה רק רוצה תשובה, אז אני צריך גם לרצות תשובה. כי אם רק אתה תרצה תשובה, זה לא, זה לא ילך. או כן, או החלון או המזגן, עוד מעט המצב קשה. אז, כן. יפה. שהוא מוכן לקבל אותנו בתשובה. יפה. הרוצה בתשובה, מתרצה בתשובה. קניתי. קניתי, קניתי בכל הכוח. שמעתם? הרוצה בתשובה, המתרצה בתשובה. יפה, סלח לנו. הזמן קצר והמנחה מרובה. סלח לנו, מאוד מעניין שגם בישיבנו וגם בסלח לנו יש את המומנט של אבינו ומלכנו. סלח לנו אבינו כי חטאנו. למה חטאנו זה אבינו? יש קשר, מה זה חטא רבותיי? חטא זה חיצרון, חטא זה שוגג. חטא זה שוגג. ופשע זה מזיד. אז סלח לנו אבינו כי חטאנו. טעינו. אתה עדיין אבא שלנו. ופשע זה מלך. ומחל לנו מלכנו כי פשענו. בתור מלך אנחנו כבר פושעים. פשענו על המלך. זה מזיד. זה לא טעות. כלפי מלך זה לא טעות. זה מזיד. אז זה פירוש ראשון. סלח לנו אבינו. מה זה כי חטאנו? בשוגג. תסלח לנו על העבירות. תעשה את זה כאילו לא חטאנו. מחול לנו מלכנו כי פשענו. מחול לנו זה לפחות שאנחנו לא נקבל את העונשים. אנחנו צריכים לעשות תשובה כזה שזה יימחק לגמרי. תמחול לנו על על העונש. כי שוגג שייך להגיד לאבא. מלך זה יותר עניין של מזיד מפני המלך. אתה יכול להגיד לאבא, טעיתי, תעזור לי. עכשיו, יש דבר מאוד מאוד מעניין על הברכה הזאת שהעולה תמיד אומר, אני חייב לקרוא לכם את זה, שאומר שחייבים, חייבים לכוון מאוד טוב בברכה הזאת. כי זה ממש מצוות עשה של תשובה. עד כדי כך שמביאים בשם היערות דבש, רבי יונתן אייבשיץ, שאם אתה לא מכוון וסלח לנו, אתה תצטרך לבקש סליחה, אז לא שאתה לא מבקש וסלח לנו. סלח לנו, מכיר את עולמנו. חביבי, אתה מבקש סליחה, תהיה פה. אל תבקש סליחה ותעופה. וזהו, וממשיך לגמרי. אז אנחנו, השיבנו אבינו תורתך, זה הכל להחזיר אותנו לעבודת, לתורה ולתפילה. תשובה, רוצה לתשובה. מה? לתשובה? כן, ודאי, להשיב אותנו.
אבל אל התורה ואל התפילה. סלח לנו, זה על כל העבירות. זה מתחיל להיכנס לכל העבירות. זה יותר מפורט. לכן גם זה יותר, בסליחה, אני אגיד לך, בסליחה, זה יותר שהוא ימחוק לנו את הדברים. השיבנו אבינו זה שיחזיר אותנו. זה כמו שראינו שהרב סלובט שקובע שיש כפרה ויש כל עבירה, מצד אחד התרחקת מהשם, מצד שני, סליחה, לא קשור את הרב, ומצד שני צריך לקבל את העונשים. הדברים האלה הם כתובים. עשית עבירה, זה כתוב. אז בהשיבנו זה תקרב אותנו חזרה לכל העסק, לכל העבודה, ובסלח לנו, מחל לנו, זה תנקה את כל הלכלוך, תנקה אותנו. חנון, המרבה לסלוח, אתה סולח, אתה מוחק, אתה תמיד מוחק לנו מחדש את, את הדברים. למה זה בא לפני השיבנו? אז מסביר. קודם כל, לא. קודם כל תתקרב, לפני שאתה קרוב, מלוכפת לך. אחרי שאתה, זה לא כמו עם ה... זה לא כמו עם הפלסטינים. יש חד צדדי. קודם כל, תחשבו, מחבלים, אחרי זה נשב למסור ומתן. אתה יודע, קודם כל זה הפוך. קודם כל נשב למסור ומתן, אחרי זה נדבר על שחרור מחבלים. קודם כל, תתחיל להתקרב חדרה, תתחיל לחזור, תתחיל לעבוד, תתחיל להתפלל, תתחיל ללמוד תורה, אחרי זה יש מה לדבר, נעשה ומסור ומתן, אנחנו נתחיל לשחרר מחבלים, כל העוונות, כל הקטרגים, אה? בדיוק, אתה תעשה צד, הוא יעשה צד. אבל גם את הצד הזאת אנחנו צריכים את העזרה שלנו. אז קיבלת את השאלה הנפלאה שלו? למה סלח לנו, למה השיבנו אבינו לפני סלח לנו? צריך קודם כל להתקרב, אחרי זה לבקש מחילות. זה לא, אמרנו, כמו עם הערבים. קודם כל שחרר מחבלים, אחרי זה נדבר. קודם כל נדבר, אחרי זה נגיע לשחרור המחבלים. אז הוא אומר פה דבר, משהו חזק ביותר. ראה אחי והתבונן. אם אמרת, סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחול לנו מלכנו כי פשענו, בכוונת הלב שאתה מתחרט על העבר ומקבל שלא לעשות כן לאבא, הרי קיימת מצוות עשה מן התורה. וידוי זה מצוות עשה מן התורה. אבל אם אמרת הוידוי רק בפה ולא עם הלב, הרי אין זו מצווה אלא עבירה וחטא. כמו שהתוותנו ביום הכיפורים, ועל חטא שחטאנו לפניך בוידוי פה, שהוידוי היה בפה ולא בלב. יש לך אופציה, באמצע התפילה פה, לקיים מצוות עשה דאורייתא של התפילה. של התשובה. אם אתה מכוון ברכת, סלח לנו. אבל אם אתה לא מכוון, לא רק שלא עשית מצווה, עשית עבירה. על חטא שחטאנו בפניך בוידוי פה, שאתה רק מתוודה בפה, אבל לא בלב. ולכן הראש באורחות חיים, מי שמכיר בחוק לישראל, יש אורחות חיים, הנהגות של הראש, לכל יום ויום זה מחולק. אז שם הוא כותב, ביום שני, ומה טוב לבקש סליחה על אומריך, סלח לנו בלא כוונה. טוב לבקש סליחה על ה... על זה שבסלח לנו לא מספיק, לא מספיק כיוון. כן, גם ספרדים, אתם לא עושים בסלח לנו. אתם לא עושים. אתם לא עושים. יפה. כן, אתם לא עושים. סלח לנו, אני עושה ככה. אני עושה ככה. אנחנו ככה עושים, אני לא יודעת... אני קוראת לחלק הימים, כאילו... אתה יכול להגיד את הרבה דבר? ודאי, כל דבר אפשר. אני לא יודע מצד הגימה, אני חשבתי, אני אומר לכם, באמת, זה חידוש, חידש לי רבנו יונה. אני, מאז, בגלל שאני עושה, הייתי בטוח, אני הסתכלתי אם אחרים גם עושים, הייתי בטוח שגם ספרדים עושים, זה חידוש לי שלא עושים, תימנים עושים. ראיתי ספרדים שם. סלח לנו אבינו כי חטאנו. הנה, אירופה. תימנים עושים, ברוך השם. יפה. עכשיו עוד פירוש. עוד פירוש, סלח לנו אבינו כי חטאנו, פירוש יותר קשה. פירוש יותר קשה, סלח לנו אבינו כי חטאנו, בכל מקום אומר עולה תמיד הרב הומינר, ש... אם אתה... שנייה. אז אומר לנו הרב הומינר כזה פירוש. אם אתה חוטא, זה עונה לשאלה שלך יהושע, אם אתה חוטא, זה עדיין אבינו. חוטא ושוגג זה עדיין אבינו. אבל אם אתה עושה פשעים, אתה כבר הפכת לעבד. מלכנו זה יחס של מלך לעבד, זה באמת מדרגה יותר נמוכה. ובאמת יש הבדל בין סליחה לבין מחילה, שסליחה זה באמת מוחק לגמרי, ומחילה צריך אחרי זה עוד לעשות תיקונים וגלגולים וסיפורים ועניינים, אז זה באמת יותר קשה לעבוד עבירה במזיד לתקן אותה. כן, יוני. למה אם עושים סלח לנו, זה כבר בידוד. אז נגיד ככה. ולמה עושים... שנייה, מה אומר לנו ליום? שסלח לנו זה יבורי תשובה.
מערער בתשובה וזה, ואז אחרי זה שאתה מגיע לתחנו, זה כאילו זה... זה התחנו לעצמו כמו שהרמב"ם אומר, שהוא צריך להגיד כל חטא וחטא, אחד עליו וזה, אז כאילו זה יותר פרטי, אבל כשאתה אומר גם סלח לנו זה ב... זה לי גם, זה כל העם. זה כן, זה יותר כללי, זה... גם עוד שאלה, למה אומרים את זה? בימים שלא מתחתים. אם יש ליום הזה כמו ראש חודש. לא, אז נסביר. ראש חודש, זה יום... נסביר. כדי להגיע... זה בגלל יותר גבוהה, אי אפשר להזכיר את התנאים ולהגיד סליחה, לבקש סליחה ביום הזה. אז למה? אני לא התחתנו. לא מסכים את החשב. למה עושים כן... כשהיא דעתי לצריך עם תפילה צלחת, בשביל כל תפילת 18, כל המחות שבוע אחר כך. מה? בשביל כל הברכות שבאות אחר כך, חייב לדבר על סלח לנו. אי אפשר לבוא אל, הרי יש לנו גם שבח, ויש לנו גם שבח בפסוקת זמרה, אבל אי אפשר לבוא ולבקש כל הדברים אם עדיין יש ריחוק. אנחנו כל הזמן מתקרבים לפני שנבוא לבקשות. תקרב אותם, תסלח לנו. אחרי זה תבקש פרנסה, תבקש רפואה. אבל מה אתה מדבר? כולך מלוכלך, תן פרנסה, תן רפואה. הנה, חלילה בזוגיות, אדם היום ריבה, אז אומר, בבקשה, את יכולה להכין עם בבקשה ארוחת ערב? קודם כל, בסדר גמור, כל הכבוד לאשרייך. אתמול, מה שאמרתי, זה לא היה בסדר. באמת אני מבקש סליחה. באמת, מכל אלה. אחרי כל זה, אפשר, איזה חריטה לארוחת ערב. הפוך, כן, גם הבעל יכול להכין לאישה, כן. אחרי זה, אתה מכין את ארוחת ערב. יפה. אז זה אמרנו, סלח לנו אבינו כי חטאנו, נחה לנו מלכנו כי פשענו, זה אמרנו. אז יפה, סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחול לנו מלכנו כי פשענו, מחול אמציא לנו מחילה, כי אל טוב וסלח אתה, יש את זה אצלכם? עכשיו, זה שימו לב גם, זה... זה בכל הדברים, מה? זה בכל הדברים. שימו לב, בכל הדברים אנחנו רוצים לעשות השוויה בין הרצון שלנו לבין רצון השם. מאוד מאוד חשוב, מה שאנחנו אמרנו, שאנחנו צריכים ללמד את עצמנו שנרצה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אז אתה חונן לאדם דעת ולמד לאנוש בינה, וחננו מאיתך דעה ונפסקל, סליחה, פה זה לא הולך, זה עושים את זה בהתחלה, אבל אשיבנו מלכנו, לא, זה לא הולך, זה לא הולך, התרגיל שלי. זה רק בקים אוכל. כן, לרצות שלו. אז סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחול לנו מלכנו כי פשענו, למה כל זה אנחנו מבקשים? כי מוכל וסולח אתה, כי אתה כזה. בגלל זה אנחנו מבקשים את זה, לא סתם ככה לא היינו מבקשים את זה. אתה באמת, מה זה מוכל וסולח? שהוא מוחק את כל העבירות לגמרי, לא רק את העונשים. כי מוכל וסולח, גם סליחה וגם מחילה. הוא גם מוכל, מוחק את העוונות, וגם סולח, סליחה, הוא גם סולח על העבירות, מוחק אותם, וגם מוכל על העוונות, על העונשים. כי מוכל וסולח, אתה גם סולח, גם מוכל, אתה מוחק את הכל. ברוך אתה השם, אתה מקור כל הברכות, מקור כל השבע. חנון המרבה לסלוח, זה מאוד יפה, חנון, זה נותן במתנת חינם. המרבה לסלוח, זה בא לענות על השאלה, אבל אתמול כבר ביקשתי. אתה גם בשחרית כבר ביקשתי. המרבה לסלוח, הקדוש ברוך הוא כל פעם סולח מחדש, כל פעם סולח מחדש, כל פעם סולח מחדש, ובלבד שנבקש סליחה. לא מספיק כביכול לחטוא, ואז אתה בא ואתה הולך לבקש עוד פעם סליחה בתפילת מנחה. אז כאילו, מה, כל שנייה אתה תבוא וזה? אז לא, זה מנחה מרבה לסלוח, כאילו... הרבה, יפה. אני חושב שגם, שמסתום האדם עשה איזושהי נדנוד עבירה, איזה משהו בין שחרית למנחה, ובכל זאת, אני לא מתבייש לבוא לבקש. למה? כי אתה מרבה לסלוח. אתה חנון, אתה במתנת חינם. זה לא כי מגיע לנו. זה מתוך זה שאתה טוב איתנו, אתה חנון. אתה מרבה תמיד לסלוח. ראינה בעוניינו. באמת אנחנו נסביר את זה כבקשה יותר פרטית. אז הבדל בין ראה בעוניינו וריבה ריבנו, אז עוני זה דברים שלא דווקא על ידי בני אדם. כל הקשיים שיש לנו, אדם עני, אדם, כל מיני דברים כאלה. וריבה ריבנו זה צרות שאנשים רבים איתנו. ראה בעוניינו, בעוני שלנו, בקושי שלנו, אפילו קושי מבחינת סתם, אדם עני,
וריב הריבנו, הצרות שאנשים עושים לנו צרות, וגאלנו מערה למען שמך. באמת. כן, גאולה שלמה, נכון? גאלנו מערה, קודם כל מערה, זה מהר. תוציא אותנו, כשאתה בצרה, אתה לא רוצה לחכות עוד חודשיים. אתה רוצה מהר. ולמה זה למען שמך? כי כל צרה שיש ליהודי בעולם זה חילול שם שמיים. ואם זה בכלל לכלל ישראל, שכלל ישראל נמצאים בגלות, זה ודאי חילול שם שמיים. אז גאלנו מהרה למה? למען שמך, כדי שיתקדש שמך בעולם. כי גואל חזק אתה, אתה יכול ודאי שלא בדרך הטבע לעשות מה שאתה רוצה. ברוך אתה השם, גואל ישראל בכל יום ויום. הקדוש ברוך הוא גואל ישראל. דע לך, כל הזמן הקדוש ברוך הוא עסוק בגאולתם של, עסוק בגאולתם של ישראל. מה זה גואל ישראל? כל יום גואל, כן? שהקדוש ברוך הוא כל הזמן וכל הזמן כל הזמן הוא גואל ישראל. זה דבר שהוא עובה כל הזמן, הוא מציל אנשים מצרות. זה הדבר, זה הדבר, כן. מה? שהוא יכול לגאול אפילו לא בדרך הטבע. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. כן, יושב. מה? אז אמרנו, ראה ועוניינו, זה עוני, זה קשיים שיש לך כמו עוני, דברים שהם לא קשורים לבני אדם. קשיים טבעיים. ריב הריבנו זה על הצרות שאנשים עושים לנו. וגאלנו מהרה זה שתעשה את הדבר הזה מהר. לא מספיק שתראה ותציל, אלא תעשה את זה מהר. אולי אפשר להגיד פה אולי עוד משהו, שקודם כל תראה, זה עכשיו אני נותן פירוש אחר, פה בזכות הקהל הקדוש. ראה בעוניינו, קודם כל תראה את הקושי. שלב ב', ריב הריבנו, תתחיל לטפל בעניין, וגאלנו מהרה בצורה מוחלטת. תסיים את העניין הזה למען שמך. כאילו, תראה, התחלת טיפול, סיום טיפול מהיר. יפה. תראה, תחילת טיפול, סיום טיפול מהיר. למה? למען שמך. כשמהר אתה גואל אותנו, אז זה ודאי גורם לקידוש השם. מלחמת ששת הימים זה היה קידוש השם אדיר. למה? זה היה מהר. מלחמת בזק. כשדברים הם מהר, אז רואים את קידוש השם שמיים. ישראל יצאו ממצרים ביום אחד. היו במצרים, זה בחיפזון. בחיפזון. זה דבר אלוקי. כשזה מהרה, מתקדש שם שמיים. למה הכל למען שם אחד? אנחנו לא יכולים, אין לנו זכויות שבזכותם אנחנו... אז קודם כל, ודאי. קודם כל, אנחנו הכל... מגיע לנו משהו. מגיע לנו משהו. כל הזמן, לזכור שלא מגיע לי כלום. לא מגיע לי כלום. לא מגיע לי כלום. לא מגיע, לא מגיע, לא מגיע לי כלום. אבל יותר מזה, שזה יותר הולך, גם אם מגיע לי, יש חילול שם שמיים בורא עולם. אין בעיה, אתה לא רוצה לגאול, אל תיגאל, אבל רק תדע לך שהנצרות אומרת שכשעם ישראל בגלות, סימן שבורא עולם לא מנהיג את העולם. אז למען שמך. זה כאילו כל הזמן, זה הג'וקר תמיד הכי חזק. אין בעיה, אתה לא רוצה. גם אתה תפסיד, כביכול, כן. אתה מבין? קובל עליך? זכינו. רפאנו השם ונרפא. וואה, כן, אנחנו מסיימים את זה. 5 דקות אנחנו מסיימים את זה. בעזרת השם, סייעתא דשמיא גדולה. רפאנו השם ו... נרפא. קודם כל שאתה תרפא אותנו. אני אסביר לכם את הסכנה הגדולה שיש ועליה מכוונת כל ברכת רפאנו. כשאתה חולה, מה אתה עושה איתן? חלילה, לא אתה חולה. כשמישהו חולה איתן, מה הוא עושה? מכניס את היצר קודם כל. אחרי זה תגיד לי, כשבן אדם... סתם, כשבן אדם חולה, זה היה בלי קשר. כשבן אדם חולה, מה הוא עושה? הולך לרופא. מה הסכנה שיש בזה? שהוא יחשוב שהרופא מרפא אותו. באמת, אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, גם הרופא הכי טוב בעולם לא יעזור. עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, גם כל הרופאים יעזרו. אבל אתה אומר תודה לרופא, וצריך להגיד ולהכיר תודה לרופא. צריך לדעת שהרופא האמיתי זה בורא עולם. ולכן, כנגד הסכנה הזאת, היא מכוונת ברכת רפאנו. שתי דברים, קודם כל מבקש רפואה. ושנית, לא לשכוח שרפאים מהשם. רפאנו השם! אתה רופא אותנו, כן? ונרפא. ואז באמת, אם אתה רופא אותנו, זה באמת תהיה רפואה אמיתית. כי אם זה משהו עוזר, זה לא רציני. אושיינו ונבשע. אם אתה תושיע אותנו מכל גורמי המחלות, אז תהיה לנו באמת ישועה אמיתית. זה לא מספיק לתת אקמול, צריך גם, יש דברים שגורמים למחלות. אז זה להושיע אותנו מהבסיס. כי תהילתנו אתה, כי אנחנו נהלל רק אותך. אנחנו לא נהלל את הרופא.
הוא נודה לו, אבל נדע שבאמת הכוח שהיה לרופא לרפות אותנו הוא ממך. אז לכן, תרפא אותנו, תושיע אותנו, ועלה רפואה שלמה לכל מכותינו. אנחנו, כל המכות, גם הגופניות, גם הנפשיות, אז אנחנו מבקשים שתהיה רפואה שלמה. עוד מעט אנחנו נדבר על השלמה. כי אל מלך, רופא, נאמן ורחמן, אתה אל, אתה חזק, אתה יכול למנוע כל מחלה, אתה מלך, שום דבר יכול, אף אחד לא יכול להקיף את התוכניות שלך. רופא, נאמן, שאנחנו יודעים שאתה רופא רציני, יש לך קבלות בשטח, תראה כמה אנשים בריאים, כמה אנשים, ברוך השם, נרפאו. אז זה אתה אמין. ורחמן, אתה יכול אפילו לרחם ולעשות את הרפואה בלי צער, בדרך כלל כל רפואה ניתוח יש לה תופעות לוואי. אתה יכול אפילו לרפא בלי תופעות לוואי. אתה יכול למנוע מחלות בלי שנדע מהם. ברוך אתה השם, רופא חולה, עמו ישראל. למה עמו ישראל? הוא רופא את כל העולם. אבל הוא רופא את עמו ישראל בהשגחה יותר פרטית. הוא רופא חולה עמו ישראל. הוא החולה הפרטי של עם ישראל. אם אתה רוצה רופא פרטי, רוצים שירות פרטי, נכון? יש מה שנקרא שרף לעשות. יש, קראתי רפואה כללית, יש, אתה רוצה מנתח מסוים, אז אתה הולך לשרף, שירות פרטי. אז עם ישראל יש לו שירות פרטי קבוע. רופא חולה עמו ישראל. הוא הרופא הפרטי של עם ישראל. הוא מרפא את כל העולם. אבל באופן פרטי הוא מרפא את עם ישראל. אפשר גם להגיד שגם על כל... מה עם אנשים שלא נרפאים? מה עם אנשים שלא נרפאים? זה על כל הבקשה של עם ישראל. בסדר, אבל אתה אומר בעולם שלך. אתה יכול להיות פרי כל החיים שלך. זה ברור, אז אם יש בן אדם שנהיה חולה והקדוש ברוך הוא מרפא אותו, לא משנה באיזה מצב, מהדבר הכי פשוט עד הדבר הכי קשה, אז אנחנו רואים שבאמת יש קבלות, הוא רופא החולים לבד. אבל אם יש אנשים שבעצם לא נרפאים, אז זה חצי חצי כזה. ברור, אני מאמין בחשבון שמיים והכל, אבל מבחינה... עוד פעם, תמיד תמיד חשוב, לכן הקדמנו, לפני שנכנסנו לפרטים, היה לנו שיעור שלם, למה תפילות לא... נענות, זוכר? אז שעם ישראל... באמת יש פה חשבונות שמיים. קודם כל צריך לראות ש-90% מהאוכלוסייה בריאים ו-10% חולים. אני עשיתי שיעור, למה תפילות לא נענות? אז אבא שלי אמר לי, אני לא אוהב את הכותרת הזאת. קודם כל תפילות נענות. אנשים מתפללים שהילדים שלהם התחתנו ומתחתנים. אנשים מתפללים שיהיו בריאים ויהיו בריאים. אנשים מתפללים פרנסה, יש פרנסה. יש גם קשיים. לא פעמים, אין קשיים בעולם, אין עולם. זה הכל... אבל ודאי, יש הרבה אנשים, במיוחד היום, שנכנסים לבית חולים ברוך השם יוצאים ממנו, בריאים של מחלה, יש גם שלא, צריך למות מתישהו, כן, אי אפשר פה, אז זה לא עולם, אם זה, זה כבר, זה כבר זהו, זה כבר עולם וירטואלי, אם אין קשיים. לא אמרתי שלא למות, אבל... לא, אז לכן, כן, זה אומר שאם כולם יירפאו, אף אחד לא יכולה, אז אין מה, חייב שיהיה חיסרון בעולם. חייב, אם לא, העולם הוא לא עולם, זה שיעור שלם בפני עצמו, זה לא על שתי דקות. אתה יכול לשאול את זה גם על הפרנסה, וגם על תוקף שופר, על כולם אתה יכול לשאול את זה. לכן עשינו שיעור שלם, למה תפילות לא נענות? הסברנו שקודם כל התפילה באה לשנות את האדם. חוץ מזה שהרבה תפילות כן נענות. אבל זה כמו ש... אני אגיד לך, זה כמו שאתה מבקש מאבא שלך כל שבוע, 100 שקל, ודע לקצות ממתקים לכבוד שבת. ופעם, בחצי שנה, אומר לך, שבוע, מחילה, אני לא נכנס למשכורת והכל, אני בקושי, עכשיו אני לא יכול לתת לך חודש. אז מה אתה אומר? תראה, זה לא רציני. זה לא רציני. נכון שכבר 20 שנה הוא נותן לי כל שבוע 100 שקלים. חודש שלם הוא לא נתן לי פה 100 שקלים. כנראה שהוא לא באמת רציני. אתה אומר ככה? לא. מה מבינים? בדרך כלל, ארוך השם. יש קשיים, יש מבחנים, יש חשבונות שמיים. יש פה עוד מעטפת שלמה של עולם. אבל זה שיש קצת קושי, זה עדיין לא עושה את זה ש... שכי מבטל את הכל. בסדר, מקובל? אתה רואה את האכפתיות מעם ישראל. שמה? נכון. היפה. יפה מאוד. זה באמת אחד הפירושים שראיתי, יפה. שאנחנו צריכים לבקש על כל החולים, כל סוגי החולים, אפילו על הרשעים, אפילו לכולם, כי כל ישראל קשורים זה לזה. אם יש איזשהו חולה אחד, חלילה, שאין לו בריאות, אז זה פוגע בכולנו, ומישהו אפילו מת. זה כולנו גוף אחד, וברך עלינו ברכת הפרנסה, מי לא צריך פרנסה, ברך עלינו, תשפיע עלינו שפע, את השנה הזאת, כל מה שעתיד להתחדש בשנה הזאת, שהכל יהיה לטובה, ואת כל סוגי הפירות, שהכל יהיה לטובה, מה זה לטובה? שהשפע שנקבל לא יגרום לנו לבעוט, אלא השפע שנקבל יגרום לנו להתקרב, אם אתה מקבל שפע זה גורם לך לבעוט, אז כל מיני תבועתה, שהכל יהיה גם לטובה, יצליח, וגם שיגרום לנו להיות טובים.
אתן טל ומתה לברכה על פני האדמה, זה כמובן להוריד את הגשמים. סבאנו מטובך זה דבר מאוד מאוד חשוב, שנסבע מהטוב שלך. אם אתה אוכל את הלחם בלי לקשר אותו לקדוש ברוך הוא, אז אתה כל הזמן רוצה עוד ועוד ויש לך תאווה. סבאנו מטובך שנהיה סבאים מהטוב שלך, ולא נרדוף כל היום אחרי התאוות שלנו. אם אתה מקשר את האוכל למי שנותן את האוכל, לניצוץ האלוקי שמחיה את האוכל, אתה מגיע לסביעה יותר רצינית, צריך להרחיב בזה יותר. וברך שנתנו את השנה הזאת כשנים הטובות, כמו שנים שכל הזמן מתרבה בה מהשפע. ברוך אתה השם מברך השנים, שכל שנה ושנה הקדוש ברוך הוא מברך את השנה מחדש, ונותן שפע של פרנסה, וכמובן כל זה כדי שנוכל לעבוד את השם בשמחה. אז אם אנחנו רק מסכמים שהכל הולך לפי סדר אמיתי, בלי דעה אין כלום. אחרי שיש דעה, אנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא להתקרב אליו, לחזור לעבודת התפילה, לחזור לעבודת התורה. אחרי שראינו את זה, אנחנו מתחילים לבקש סליחה, למחוק את כל העבירות. דאגנו לנשמה, עכשיו אפשר להתחיל לדאוג לגוף, תציל אותנו מהצרות. אחרי זה, אם לא רודפים אותנו, אז גם תרפא אותנו, שלא יהיו איסורים. אחרי שאנחנו בריאים, בעזרת השם שתהיה גם פרנסה, במיוחד לפי הסדר הזה, אשריכם על ההקשבה, השם מברך אתכם, יתקבלו תפילתנו ברצון, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.